ויום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית. ויהי ראות המלך את אסתר המלכה, עומדת בחצר, נשא חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותגרב אסתר, ותיגע בראש השרביט, ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך עד חצי המלכות, וינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום, אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן, לעשות את דבר אסתר, ויבוא המלך והמן, אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר, במשתה היין, מה שאלתך, וינתן לך, ומה בקשתך, עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב, לתת את שאלתי, ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן, אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא, שמח וטוב לב, בחירות, המן את מרדכי ושאר המלך, ולא קם ולא זם ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה, ויתאפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח, ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד אשרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר ניסו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם על המלך, אל המשתה אשר עשת, כי אם אותי, וגם למחר, אני קראו לה עם המלך. בכל זה איננו שווה לי בכל עת, אשר אני רואה את מרדכי היהודי, יושב בשער המלך. ותאמר לו, שרש אשתו, בכל אהביו יעשו את גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח, ויצב הדבר לפני המן. ויעש העץ.